הצעת החוק שלי קובעת שכל אדם שאין לו עבר פלילי לא יהיה ניתן לעצור אותו. כמובן שיהיה אפשר לחקור אותו, לשפוט אותו ולהכניס אותו אפילו לבית הסוהר במידה ויורשה. ובסוף, ברוב המקרים אני גם שמעתי שלא רק שלא מוגש כתב אישום, אפילו אין שום תשתית ראייתית אמיתית, ובעצם הנושא של המעצר הפך להיות כלי בידי המשטרה כדי להפעיל לחץ. אני מניח שהצעת החוק הזאת לא תתקבל, אבל בכל זאת אנחנו נדון בה. חבר הכנסת מיקי זוהר מציע, לפי המעצרים יתבצעו במקרים מינורים, לא במקרה פשע, רק לבעלי עבר פלילי במשטרה, ולא אנשים שנגיד מזומנים נעצרים בשביל חקירת מס. נגיד. קודם כל אני מאוד שמח שחברי הכנסת בייחוד של הליכוד בשבועות ובחודשים האחרונים מעלים הרבה הצעות שהן טובות בעיניי לטובת החשוד, לטובת הנאשם. זה מצוין. זה מפליא אותי קצת, אבל זה יפה מאוד. ב', אני רוצה להגיד לך עם כל הכבוד לחבר הכנסת מיקי זוהר, אני אגיד את זה בצורה עדינה, זאת החלטה מופרכת, הצעה מופרכת. קודם כל, אין ספק ברור שהיד של בתי המשפט ושל המשטרה על המעצר היא יד קלה מדי על ההדק. 80% מאלה שנעצרים, ולא משנה אם יש להם עבר או לא, וישנים בלילה באבו קביר, לא מוגש נגדם אחרי זה כתב אישום. זה מטורף. אבל אתה לא יכול להחליט שלמשטרה לא יהיה סמכות לעצור ל-24 שעות אדם בלי עבר. תבוא עכשיו מישהו, תמצא אותו גונב אופניים. כן, אז סתם. לא, אתה עושה פה דמגוגיה, מדובר על חקירה. מדובר על חקירה. לא על פשע. חברים, הוא דיבר על חקירה. למה לעצור בן אדם לחקירה, להכפיש את שמו הטוב, להרוס את משפחתו, ולמחרת למשחרר אותו? שנייה, רגע, שנייה, לא, תן לי לגמור. עזוב, ריקלין יכול בלבל. תחשוב שאתה לפי החלטה שלו לא תוכל לעצור, זאת אומרת לקצין משטרה לא תהיה סמכות לעצור ל-24 שעות, לשים בתוך קן, להגיד לבן אדם אתה עצור 24 שעות, בן אדם בסיום החקירה יכול ללכת לשבש ראיות. זאת החלטה לא נורמלית, זה הכל. וארי, תסכים איתי שאפשר לומר לזכותו של חבר הכנסת זוהר שלפחות כוונה טובה הייתה לו. עכשיו הוא מערבב שני דברים. אני חותמת על כל מילה שארי אמר לגבי הקלות על המעצרים. מה שהוא מדבר עליו, וזה אתה בטח לא יכול למנוע בהצעת חוק פרטית, זה הנועל, או אפשר לקרוא לזה גחמה או קפריזה של המשטרה, במיוחד בתיקים בעלי פרופיל תקשורתי גבוה, לבוא בשש בבוקר. הם באים בשש בבוקר ודופקים. עכשיו, עם מי אתם מתעסקים? עם אחרון העבריינים? רוצה לספר לך סיפור. נתתם לו לצאת מארץ ולא חששתם. אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור שזעזע אותי, הבאתי אותו לפני כמה שנים. ילד מכרמיאל, בחור שהגיע מעולים חדשים מארצות הברית, אבא רופא, האמא עורכת דין, שומע בני, הגיע, תפס אותו שוטר, תפסו אותו שוטרים בכרמיאל, כשהוא מעשן ג'וינט. למה? כי מישהו ראה אותו משתין בחצר וכעס, אז הוא הזמין את השוטרים. השוטרים לקחו אותו, שלחו אותו לבית מעצר קישון. במשך 3 ימים הוא נאנס, חרטו על גופו קעקוע, כי השופט גם השאיר אותו במעצר, על ג'וינט. על ג'וינט, 3 ימים, הילד עבר התעללות מטורפת, כל מה שאני אומר זה דברי אמת, המשפחה עזבה את הארץ. אני רוצה יד מאוד מאוד, לא על נתניהו, על הילד הזה במצאת ישראל שנעצר 3 ימים. איפה הייתם אתם, היפי נפש האלו, כשאלדד יני ומני נפתלי נעצרו בפתח תקווה? מישהו כאן דבר, אף אחד נגד. לא, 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 סליחה. להפך, סליחה. איפה אתה היית? לא, להפך. איפה היו אלדד יני ומני נפתלי, שמה שעושים להם, עושים למאות אלפי יועדי כדורגל במשך 10 שנים. איפה הם היו? איפה היית? סליחה, דני, תצל. אם אני אומר, אם הדעה שלכם הייתה לדעה הזאת, זה בסדר. אני נגד מעצרים בכלל. ארי, תשמע, הצעת החוק הזאת, אני תומך בה בכל לב. אני חושב שהצעת החוק הזאת מדברת על חקירות ענבל. אם המשטרה חושדת במישהו, שתיקח אותו לחקירה. בסוף החקירה יכולה לחקור אותו 10 שעות, 20 שעות. אל תעצור אנשים סתם. לא, אבל אם אתה ישבש חקירה, איך ישבש? אם הוא, מה, הוא יכול לדבר עם אנשים אחרים? אני יחקרו אותי, יחקרו. אז בסוף, אני אגיד לכם, אני אענה לכם. בסוף.